בשלישי במרץ אנחנו נתעורר איתו. או איתו. זה לא ישנה מי מהם ינצח. ישראל תפסיד. כי בשלישי במרץ, כשנתעורר איתו או איתו, אנחנו נתעורר גם איתו וגם איתו וגם איתו וגם איתם. אז כדי שלא נתעורר למדינת הלכה, חייבים להתעורר עם ליברמן חזק. שילחם עבור תחבורה ציבורית בשבת, שילחם עבור נישואים אזרחיים, שילחם עבור פתיחת עסקים בשבת. כל אחד חייב להחליט מי מסוגל לעמוד מול הלחץ והדרישות של החרדים. מי ייאבק ללא פשרות בכפייה הדתית. האם אלו ביבי גנץ או אביגדור ליברמן. תמורת חסינות נתניהו ימכור לחרדים הכל. גנץ כבר שלח להם דף לבן ריק חתום למטה. ישראל ביתנו היא המפלגה היחידה שתוציא את ש"ס ויהדות התורה ממשרדי הבריאות והפנים ומוועדת הכספים. ישראל ביתנו היא כוח היחיד שישמור על ישראל ציונית וליברלית. רק אנחנו נעביר חקיקה שתאפשר תחבורה ציבורית בשבת ונישואים אזרחיים. רק אנחנו מנענו פעמיים הקמת ממשלת הלכה בתמורה לחסינות. עכשיו תורכם להחליט למי אתם מצביעים. אז אין לי בעיה איתו, אני מבטיח לך רק דבר אחד. אם הוא יצטרך אותנו, הוא ישלם שאני גם שר האוצר. ואני אומר לכם שהשר ליצמן הוא שר בריאות מצוין. שר הפנים המצוין אריה דרעי, אדם מנוסה עם לב חכם ומוח חכם. חבר הכנסת גפני, שהוא ראש ועדת כספים מעולה. אנחנו עובדים בשותפות, באחווה, בנאמנות. תחזית מזג האוויר מוגשת בחסות הרוב הליברלי, שביום ראשון יתגייס לצבא, ובשני יעשה מילואים. ביום שלישי ילך לעבודה, וברביעי ישלם מיסים. ביום חמישי ישלם לגנים פרטיים, ובשישי ישלם לביטוח הלאומי. וביום שבת, יום החופש היחידי בשבוע, כשירצה לנסוע בתחבורה ציבורית, אין. כשירצה לבלות עם הילדים, סגור. או להתחתן בחתונה אזרחית, אי אפשר. אם גם לכם נמאס ממזג האוויר הזה, אתם יודעים למי אתם צריכים להצביע. חבר הכנסת גפני, שהוא ראש ועדת כספים מעולה. אנחנו עובדים בשותפות, באחווה, בנאמנות. המציאות הזאת שיש כמה ראשי רשויות שהם מפעילים תחבורה ציבורית בשבת, אנחנו נעשה חוק שראשי רשויות לא יכולים לעשות מה שהם רוצים, זה לא הפקרות. תל אביב היא שלנו, היא לא שלך. למה אתם לוקחים את ועדת הכספים? א', אנחנו אוהבים כסף. בשלישי במרץ אנחנו נתעורר איתו. או איתו. זה לא ישנה מי מהם ינצח. ישראל תפסיד. כי בשלישי במרץ, כשנתעורר איתו או איתו, אנחנו נתעורר גם איתו וגם איתו וגם איתו וגם איתם. אז כדי שלא נתעורר למדינת הלכה, חייבים להתעורר עם ליברמן חזק. שילחם עבור תחבורה ציבורית בשבת, שילחם עבור נישואים אזרחיים, שילחם עבור פתיחת עסקים בשבת.
הליכוד. כדי להקים ממשלה, גנץ יצטרך לגנוז את תוכנית המאה. יהיה זה הכיוון של גנץ, כולכם שיודעים שאנחנו נגד הכיוון הזה בצורה מהותית, חד וחלק. תכניסו טוב טוב לאוזניים. לגנץ אין ממשלה בלי אחמד טיבי. רק נתניהו יכול להוביל לתוכנית המאה. אני באתי מהמרכז, לקח לי שעה ו10 דקות. פעם זה 2.5. בבקשה. מהפכת התשתיות ובניית הכבישים של ממשלת הליכוד שינתה את פניה של ישראל. ביטול הפריפריה וחיבור לכולם. ישראל בראשות נתניהו. מי אתם מעדיפים שיהיה בפגישה הזאת? האיש הזה? התארגנו, מתארגנים, נתארגן. או נתניהו? רק נתניהו יכול להוביל לתוכנית המאה. אנשים שואלים אותי מה אני מצביע. ליכוד, ימינה, ליברמן, סתם. אף אחד לא חושב שאני עושה את השטות הזאת. אני עונה תשובה חד משמעית. יהדות התורה. יש לך הערות? למה שואלים אותי? הנה התשובה שאני עונה להם, וגם למצלמה שנמצאת כאן מולי. כמה וכמה פעמים בשנה אני נוסע מביתי שבטבריה נסיעה ארוכה ומרגשת אל העיר בני ברק. אני נכנס עם פיק ברכיים, בחיל וברעדה, לבית הזה, של גדול הדור, של היהודי הקדוש הזה, ששומר על עם ישראל עם התורה שלו. אני לא נכנס לשם כדי לפטפט איתו, נכון? אני מבקש ברכה. זו לא הסיבה העיקרית שאני מגיע. אני מגיע כדי לראות אותו. ביום הבחירות הוא סוגר את הגמרא שלו, עוזב הכל והולך לקלפי. מה הוא מצביע? אתם יודעים. וגם אני יודע. וגם אני מצביע רק ג'. יהדות התורה. למה אני רץ לכנסת? מה זה מעניין אותי בכלל? חייתי חיים טובים באוסטרליה. אבל פה רוצים למנוע ממני לחיות, ועל זה אני נאבק. אני נלחם על החיים שלי. אני קיבלתי תרופת פלא מאלוהים שקוראים לה קנאביס. להיות עם חופשי בארצנו זה לא סתם מילים. שימו לב מה ההבדל ביני לבינם. זה הם. חברת התרופות, שימו לב, כן? הנה, תראו, כסף, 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 כן? כסף, והם, החברה הזאת של האקומולים, היא מונעת ממני את הגרס, גרס, גרס, גרס. למה זה לא חוקי? ואז אני, שהרפואה שלי היא זאת הרפואה שלי. זאת הרפואה שלי, כן? ואני רוצה לאשר אותה בבוקר. לא בגלל הכיף שלי, בגלל שאני רוצה לחיות. אני מת לחיות. אתם זכאים לחיות חופשי. לא עם איזה משטרה של ש"ס ומשטרות וכנסות ומעצרים. על מה? כולה שכת. כולה שכת. תודה רבה לכם. ולכו להצביע. כל אדם צריך לשאול את עצמו, בשביל מה אני קם בבוקר? למה אני כאן ומהי משימת חיי? המשימה שלי תמיד הייתה אחת, מדינת ישראל. קרוב ל-40 שנה שירתתי אותה כחייל וכמפקד. היום אני ניצב כאן במאבק על זהותה. הילדים שלנו סומכים עלינו שנעביר להם מדינה טובה יותר, בריאה יותר, השכילה יותר, מדינה שהשלום שוכן בתוכה וביטחונה נמדד לאורך שנים. לא משנה כמה קשה היא הדרך וכמה ארוכה היא, חייבים ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. אני ילדת פנימיות, וראיתי דברים מאוד קשים. למה עושים את זה? למה הרווחה פוגעת ככה בנפש של ילד? למה? שמסבירים לאלפי ילדים בארץ שהם נוער בסיכון, יש חותמת, אתה תת רמה. ככה הורסים ילדים. לא מספיק שיקחו אותם מהבית, מהשורש, מההורים, גם קחו את הנפש שלו וקראו אותה לגזרים. לא רוצה לחיות במדינה כזאת שמתעללת בנפשות של ילדים. לא מוכנים שהפנימיות האלה ימשיכו לעשות דברים נוראיים, שזה להתעלם מילדים שמעשנים סמים בתוך הפנימיה, להתעלם מאונס בתוך הפנימיה, להתעלם ממכות ולהמשיך לדחוף כדורים לילדים שסך הכל צריכים לחזור הביתה. אנחנו פה להילחם. אנחנו מתחייבות לסגור את כל הפנימיות
שמזיקות לילדים, ולהחזיר את הילדים החטופים הביתה. לדאוג שהתקציבים שמקבלים על המוסדות יועברו להורים, שיוכלו לגדל את ילדיהם בכבוד. תזכרו, נון יוד, נצח ישראל לא ישקר. הליכוד. ראש הממשלה נתניהו מחזק את ישראל. בולם את איראן מלהשיג נשק גרעיני. חסם בצורה מוחלטת את ההסתננות לישראל. הוריד את האבטלה לשפל חסר תקדים. אבל היריבים הפוליטיים מעדיפים להתעסק במשחקים פוליטיים ובתיקים תפורים במקום להתעסק בעיקר. זה לא עוצר את נתניהו שממשיך לפעול למען המדינה שלנו. הפעם חייבים לצאת להצביע. חייבים להצביע ליכוד. ישראל בראשות נתניהו. נתניהו, על מה אתה גאה? אני גאה במדינה שלנו. אנחנו גאים בכם. יש לנו מדינה אדירה. ציבור מדהים. עם מדהים. ממשלה חזקה. צבא חזק. וגנץ, על מה אתה גאה? And we took the risk on Golani Brigade, me personally. גנץ גאה שהוא סיכן את חיילי גולני לטובת מחבלים פלסטינים. הוא לא יכול לעמוד בראש המדינה. הוא לא יכול. הוא לא יכול. רק נתניהו יכול להוביל לתוכנית המאה. על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. להיות עם חופשי בארצנו. תוכנית המאה היא משימה לאומית היסטורית. נתניהו, מנהיג לתוכנית המאה. תכניסו טוב טוב לאוזניים. לגנץ אין ממשלה בלי אחמד טיבי. לא יהיה כלום. יהיה כלום. ב-17 במרץ, המשפט מתחיל. עידן נתניהו נגמר. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. אם הוא יקבל אפילו מנדט אחד יותר, הוא יקים את הממשלה הקיצונית שתעביר את חוק ההימלטות ואת פסקת ההתגברות שיעמידו אותו מעל החוק. מנדט אחד יותר והוא יישאר. כחול לבן או ארדואן. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. כל חיי הייתי מחל, כל חיי הצבעתי ליכוד. חינכו אותנו שהימין זה רק ביבי, זה רק ביבי, אם לא הליכוד זה זהו. זה פשוט מאוד כמה אתה מקבל ואתה עדיין תחזור לאותו מקום שנותן לך את המכות האלה. איפה רינה נכנסת כשיש אזעקה? מתחת למדרגות, זה המקלט שלנו שהבטיחו לנו. הפייק הכי גדול שלו זה שהוא מר ביטחון. אין פה ביטחון. הוא מזלזל בפריפריה. פעם זלזלו בעדות המזרח, מה שאני אומר, הוא מנצל את החולשה שלנו לטובתו. ביבי לוקח את הדרום כמובן מאליו, כי הנה, כל בחירות, מי שהכי הרבה מצביעים לו זה בדרום. אנשים פה מפחדים, במיוחד בעיר הזאת, להגיד שהם לא מצביעים לליכוד. אני מכיר אנשים שאשכרה הולכים להצביע כחול לבן, ובפועל אומרים שמצביעים ביבי. מהפחד שלהם שיחשבו שהם שמאלנים פתאום. פה יתחיל השינוי, אחרת אנחנו נמשיך להתקע לאותו כיוון, ואנחנו חייבים להתקדם. ואנחנו, אלה מהדרום, מהפריפריה, מהאשקלון, אלה שהצביעו הכי הרבה לביבי. אנחנו אלה שהולכים להפיל אותו. אנחנו אלה שהולכים להחליף אותו. אלה שהולכים לשים את גנץ בתור ראש ממשלה הבא שלנו. מספיק, עד לפה מספיק. שביבי ילך הביתה, זה הכל. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. נתניהו מציג הממשלה הקיצונית בתולדות ישראל. חשוכה יותר, משיחית יותר, מסיתה יותר, הרסנית יותר, מסוכנת יותר לישראל. אם לא נתעורר בזמן, נתעורר עם ארדואן. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. כאן, בספסל הזה, מאחורי הזכוכית, הם הולכים להושיב את ראש הממשלה בנימין נתניהו. הם עושים את זה כי הם רואים בו נציג הימין ורוצים להמליך את השמאל. כשאנחנו רואים שהמערכת מתנכלת אליו וחברי הכנסת של הליכוד לא מסוגלים לפצות פה. הם מפחדים. צריך שיהיה מי שיאבק בחונטה המשפטית, במערכת שרודפת את נתניהו. יחשוף את כל מה שמנדלבליט תפר נגד נתניהו. באולם הזה
במשך שנים רבות, עשרות פעמים, ניצחתי את הפרקליטות, ניצחתי את שי ניצן. נתניהו צריך מי שישמור עליו. חייבים עוצמה יהודית כדי להציל אותו, כדי להציל את שלטון. אביגדור ליברמן לא מייצג אותי. אתם מבינים מה זה ז'יט? אני עליתי לארץ בשנת 90. סבא רבא שלי היה רב. סבתא שלי שמרה שבת, ואנחנו לא ידענו על זה שום דבר. הם פחדו. הגיעו עליו קג"ב, לקחו על משאית כל הספרי קודש שלו, עשו שם מדורה. גם אני קיבלתי כל הזמן מילדים אחרים, יהודיה מסריחה, ז'ידובקה. ברוסיה כשאומרים לך ז'יט, כאילו זה כללה. שם הם שמעו את זה וגם פה הם מקבלים את זה, מרוסים שגרים פה. אני לא מבינה את זה. למה ההסתה הזאת? כשליברמן מדבר נגד חרדים, הוא כאילו מדבר נגד סבא שלי. אני רוצה להיות במדינה יהודית. הטוריקה שלו היא אנטישמית. מה שהוא מדבר חרדים, דיברו על יהודים. כן, בגלל ליברמן אני מצביע יהדות התורה. זה יהדות או כלום. יהדות התורה. הדבר הכי חשוב לי זה החינוך של הילדים שלי. אני רוצה חינוך חינם מגיל 0. אני רוצה להיות מחנך בישראל ולגמור את החודש בכבוד. המדינה צריכה לדאוג לקשישים ולסבא ולסבתא שלי. כדי שסבתא שלי תוכל לחיות בכבוד. אני ליאור ממכבים רעות, מאמין בשלום. חשוב לי שתהיה לנו מדינה עם גבולות, מוכרים ופתוחים. שיראו את כל בני האדם כשווים, ללא הבדלי דת, גזע, מין ונטייה מינית. שלא ימכרו את הכסף שלי, את הפנסיה שלי, את העתיד של הבת שלי, לטובת אינטרסים כלכליים של אנשים פרטיים. מגיע לנו נבחרי ציבור שרואים את האוכלוסיות השקופות והמודרות ונלחמים עבורם. אנשים אמינים, אנשים ישרים, אנשים שבאו לעבוד. לעבוד בשביל האזרחים ולא ההפך. אני יודע שהעבודה גשר מרץ ישנו סדרי העדיפויות במדינה. אני רואה את העתיד הזה באמת. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. שמאל אמיתי זה יותר מאידיאולוגיה. הוא תשוקה להפוך את העולם לצודק יותר. להצעיד אותו קדימה. להילחם למען זכויות אדם. באשר הוא האדם. שמאל הוא התשובה על השאלה. באיזה עולם אני רוצה שהילדים שלי יחיו? עולם של שוויון, צדק חברתי. ושלום. שמאל אמיתי חזק מספיק כדי להיאבק לצד המוחלשים. כי את העולם משנים ביחד. שמאל אמיתי לא קורץ ימינה. ולא מפחד לעמוד על העקרונות שלו. כי שמאל אמיתי מבין שאני לא יכול להיות חופשי כשאחר כבול. כשאני שולטת על עם אחר. שמאל אמיתי מתנגד לכיבוש. שמאל אמיתי נאבק בגזענות. שמאל אמיתי הוא שותפות יהודית ערבית. שמאל אמיתי לא מפחד משינוי, הוא מוביל אותו. שמאל אמיתי זה הרשימה המשותפת. נתניהו מודה. אני לא שולל חוק שימנע העמדה לדין של ראש ממשלה. כשנגיע לגשר, זה נראה מה נעשה. הגשר של נתניהו זה ממשלת קיצוניים שתעזור לו להעביר את חוק ההימלטות. אסור לתת לו לברוח. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. כל חיי הייתי מחל, כל חיי הצבעתי ליכוד. חינכו אותנו שהימין זה רק ביבי, זה רק ביבי, אם לא הליכוד זה זהו. זה פשוט מאוד כמה אתה מקבל, ואתה עדיין תחזור לאותו מקום שנותן לך את המכות האלה. איפה רינה נכנסת כשיש אזעקה? מתחת למדרגות. זה המקלט שלנו, שהבטיחו לנו. הפייק הכי גדול שלו זה שהוא מר ביטחון. אין פה ביטחון. הוא מזלזל בפריפריה. פעם זלזלו בעדות המזרח, כמו שאני אומר, הוא מנצל את החולשה שלנו לטובתו. ביבי לוקח את הדרום כמובן מאליו, כי הנה, כל בחירות, מי שהכי הרבה מצביעים לו זה בדרום. אנשים פה מפחדים, במיוחד בעיר הזאת, להגיד שהם לא מצביעים לליכוד. אני מכיר אנשים שאשכרה הולכים להצביע כחול לבן, ובפועל אומרים שמצביעים ביבי. מהפחד שלהם שיחשבו שהם שמאלנים פתאום. פה יתחיל השינוי, כי אחרת אנחנו נמשיך להתקע לאותו כיוון, ואנחנו חייבים להתקדם. ואנחנו, אלה מהדרום, מהפריפריה, מהאשקלון, אלה שהצביעו הכי הרבה לביבי. אנחנו אלה שהולכים להפיל אותו. אנחנו אלה שהולכים להחליף אותו. אלה שהולכים לשים את גנץ בתור ראש ממשלה הבא שלנו. מספיק, עד לפה מספיק. שביבי ילך הביתה, זה הכל. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן.
ראש ממשלה של מדינת ישראל מוגש נגדו כתב אישום נגד שוחד, לא יכול להיות ראש ממשלה. הנאשם נתניהו לא יכול לקבל החלטות ביטחוניות ומדיניות. הוא לא יכול. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. לא יהיה כלום! כי אין כלום! ב-17 במרץ המשפט מתחיל. עידן נתניהו נגמר. ב-2 במרס מצביעים כחול לבן. לאחר 72 שנים לקיומה של ישראל, לראשונה מפלגת שמה קמה להילחם למען האידיאולוגיה האמיתית של האומה היהודית. מפלגת שמה, בראשותי, נפתלי גולדמן, נלחמת למען מדינה מוסרית, מדינת חסד, מדינה מאוחדת, נלחמת בשחיתות ובאינטרסים של פוליטיקאים ההורסים את ארצנו. נלחמת נגד מנהיגים שהם ערב רב. מנהיגים שניסו בעקביות להוציא את אלוהים מהאומה של ישראל ולהשמיד את ההיסטוריה והמורשת של העם שלנו. נלחמת נגד מנהיגים שרוצים למכור את ישראל וליצור מדינה פלסטינאית. 3,500 שנים של מורשת שנהרסת על ידי המנהיגים הנוכחיים. מספיק כבר. הגיע הזמן להצביע שמה. עם ישראל נמצא בסכנה ממשית. תצביעו מפלגת שמה בקלפי. האותיות בקלפי ק"י, לעידן חדש. נגמר החודש ואתם עמומים איך הנטו שלכם מצטמצם לחצי? כאשר ביבי גנץ ודרי ליברמן רק רבים על איך לקחת מכם את הכסף, אנחנו היחידים שדואגים להשאיר לכם פרנסה בבית. רק החזון מקדם את שינוי שיטת המיסוי בארץ ממס פרוגרסיבי למס אחיד. כי הכסף שלכם הוא קודם כל שלכם. בקלפי תצביעו דווקא אות י', דווקא מפלגת החזון. חולמים על דירה משלכם? רק החזון מקדם את רפורמה מעמיקה של מינהל מקרקעי ישראל. חייבים לשחרר את השוק מידי המינהל. חייבים לשחרר קרקעות לבנייה מסיבית. אל תיתנו לסוציאליסטים לנהל את השוק. ראינו את התוצאה. תנו לנו בגישה ליברלית לנצח את מחירי הדיור. בקלפי תצביעו דווקא אות י', דווקא מפלגת החזון. אזרחים נכבדים, לאחר 2000 שנה, היהודים והנוצרים צועדים יחד ברחובות ירושלים. מפלגה יהודית נוצרית, הקרויה הגוש התנ"כי, הוקמה לתת ייצוג גם לאזרחים יהודים ונוצרים המאמינים בהבטחות השם לעם ישראל ובעקרונות התנ"ך. למפלגה יהיו נציגים יהודים ונוצרים בצורה שווה. היהודים יהיו דתיים, שומרי מסורת וחילוניים. הנוצרים יהיו מכל העדות וגם השתתפו מאמינים משיחיים. כיום 8% מאוכלוסיית ישראל היא נחשבת כלא יהודים או נוצרים ואין להם ייצוג. זה לא בסדר. בדעתנו להקים ברית אסטרטגית יהודית נוצרית כדי להגן על כל היהודים והנוצרים בעולם מרדיפת הטרור הקיצוני. ולשמור על התרבות היהודית הנוצרית העולמית ועל מדינת ישראל. הצביעו י' קוף. תודה. גנץ, ביבי, ביבי, גנץ. גנץ, ביבי, ביבי, גנץ. תגידו, לא נמאס לכם. לא הבנתם שאם תצביעו אותו דבר, תקבלו אותו דבר? כבר למעלה משנה שהמדינה תקועה. תקועה בפקקים. בחדרי המיון. תקועה לילדים, לגמלאים. תקועה לגמלאים, תקועה לנכים. תקועה לשולמנים. העצמאים שמחזיקים את המדינה הזאת על הכתפיים שלהם. אמא, גם אתה חושב שהגיע הזמן לשינוי. גם את מבינה שככה אי אפשר להמשיך. אל תתני לפחד להוביל אותך. אל תיתן לפחד להוביל אותך. תהיה ישראליסט אמיתי, תעיז. ישראליסט אמיתי, מעז, חולם, מאמין שאפשר לשנות. תהיו ישראליסטים. תבחרו פעם אחת בעצמכם. ישראליסט אמיתי הולך עם הלב שלו. ישראליסט אמיתי הולך עם הלב שלו. ישראליסט אמיתי, הפעם שם קוף בקלפי. ישראליסט, אני ישראליסט. ישראליסט, אני ישראליסט. חטפו את התינוק שלה וזרקו לאש מדורה. חיילים בצבא מיינמר אותם אימנו לפשע
הנורא. מעינינו הסתירו, השתיקו בחימה, את האם השבורה רג'ומה שליבה נקרא. הפעם אנחנו הזר, האכזר, מתי נזכר שאת כולנו האל בחר. ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. בוא נחזור לאור, בוא נחזור לטהרת הלב שלנו. מתקדמת אל המהפכה העברית. למר אחמד טיבי מהמפלגה אל-קאימה אל-מושתרקה. שנים חגגת על חשבון הציבור הישראלי התמים, ומכרת לו את הבדיה של עם פלסטיני, שמעולם לא היה קיים. ניצלת גם את הבלבול שלו בין המושג יהודי, המגדיר זיקה לעדה דתית, לבין התכונה המולדת עברי כשיוך אתני. וזאת כדי להכחיש את זכותו ההיסטורית של העם העברי לשוב אל ארצו ולשחררה מעול הכובש הקולוניאליסטי הכלל ערבי. לא רק זאת, אלא שלאחרונה טענת לפתע כי אתה צאצא הכנענים. אך לצערך העברים והכנענים היו אותו עם ילידי ודיברו אותה השפה. מה קרה פתאום, תועמלן קטן? אתה כבר לא ערבי פלסטיני? יחי עם העברי ותחי המהפכה העברית. הדבר הכי חשוב לי זה החינוך של הילדים שלי. אני רוצה חינוך חינם מגיל 0. אני רוצה להיות מחנך בישראל ולגמור את החודש בכבוד. המדינה צריכה לדאוג לקשישים, לסבא ולסבתא שלי. כדי שסבתא שלי תוכל לחיות בכבוד. אני ליאור ממכבים רעות, מאמין בשלום. חשוב לי שתהיה לנו מדינה עם גבולות, מוכרים ובטוחים. שיראו את כל בני האדם כשווים, ללא הבדלי דת, גזע, מין ונטייה מינית. שלא ימכרו את הכסף שלי, את הפנסיה שלי, את העתיד של הבת שלי, לטובת אינטרסים כלכליים של אנשים פרטיים. מגיע לנו נבחרי ציבור שרואים את האוכלוסיות השקופות והמודרות ונלחמים עבורם. אנשים אמינים, אנשים ישרים, אנשים שבאו לעבוד. לעבוד בשביל האזרחים ולא ההפך. אני יודע שהעבודה גשר מרץ ישנו סדרי העדיפויות במדינה. אני רואה את העתיד הזה באמת. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. היי, אני דורון מדלי. אני מיכאל זנדברג. שמי שמרית אור. אני נענה שרייר מתל אביב. שלום, אני ריקי בליך, שחקנית, אימא לנעמי. מרגיש לי שבשנים האחרונות הכנסת שלנו מלאה ביותר מדי פוליטיקאים שדואגים למגזרים מאוד מסוימים. הדבר הכי חשוב לי זה החינוך של הילדים שלי. שיראו את כל בני האדם כשווים, ללא הבדלי דת, גזע, מין ונטייה מינית. שלא ימכרו את הכסף שלי, את הפנסיה שלי, את העתיד של הבת שלי, לטובת אינטרסים כלכליים של אנשים פרטיים. ואין מי שידאג לזה יותר מהעבודה גשר מרץ. הן אלה שיכולות להביא את השינוי. אני רואה את העתיד הזה באמת. ובגלל זה אני מצביעה אמת. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. את האמת? אמת היא הבחירה שלכם. למה? כי זה לבחור במי שאתם. ואיך שאתם רואים את העתיד שלכם. של הילדים שלכם. כי ישראל צריכה להיות מדינה חופשית. כי ישראל יכולה להיות מדינה חופשית. מדינה שבה לכל אזרח יש הזדמנות שווה. אבל באמת הזדמנות שווה, עד הסוף. מדינה שלא מוותרת על השלום. מדינה שדואגת לבריאות, לחינוך ולרווחה שלנו. אין סיבה שנשלים עם המציאות. צריך לשנות אותה. חייבים לשנות אותה. אז תפסיקו להתלבט. ולכו עם מה שבאמת חשוב לכם. אז ברגע האמת, ב2 במרץ, שתעמדו בקלפי, תבחרו באמת שלכם. תבחרו בעבודה גשר מרץ. שימו אמת בקלפי. שימו אמת בקלפי. שמים אמת בקלפי. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. בואו נדבר על תקווה. מילה גדולה, תקווה. איך משיגים אותה? בפתק. פתק אמת. פתק אחד קטן, שמביא איתו רווחה, תחבורה, חינוך, בריאות, שלום, וגם שומר על גנץ. שומר על גנץ שילך בכיוון הנכון.
שלא ילך עם סמוטריץ' המספח ורפי פרץ המטפל בהמרה בקיצור, לא מספיק שגנץ יעמוד בראש המפלגה הגדולה, הוא צריך לידו מפלגה גדולה, שיחד ירכיבו את הגוש הגדול. וכשיקום הגוש הגדול, תתממש גם התקווה, תקווה גדולה. זוכרים? פתק קטן, תקווה גדולה. גדולה באמת. העבודה גשר מרץ. תבחרו באמת שלכם. ישראל מחכה לאמת גדולה בתוך הממשלה. תבחרו בעתיד שלכם. תבחרו באמת שלכם. העבודה גשר מרץ. שימו אמת בקלפי. שימו אמת בקלפי. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. שימו אמת בקלפי. שימו אמת בקלפי. שמים אמת בקלפי. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. שרה צודקת. פורצת דרך. גיבורה אמיתית. שרה צודקת. שרה צודקת. מודל עבור כל נשות ישראל בעיניי. שרה לגמרי צודקת. שרה צודקת וצריך להקשיב לי. שרה גיבורת נילי. דמות מוערצת. היא הייתה המוח מאחורי פעילות המחתרת. מסירות, נתינה. שרה גיבורת נילי בשבילי היא קודם כל מנהיגה, פורצת דרך. חשבה מחוץ לקופסה כדי שאנחנו נוכל להיות כאן היום. אנחנו פה היום ואנחנו רוצות להמשיך את הדרך. מה שאנחנו זקוקים לו היום זאת הובלה, מנהיגות. היום אנחנו צריכות מנהיגות בכנסת שמחוברות לקול הנשי, לאנרגיה הנשית. דולת ישראל תחתש קיאדה ניסאייה. נוקטה. חשוב שתהיינה מנהיגות נשית בכנסת. ישראל חייבת מנהיגות נשית. מנהיגות נשית בכנסת. עכשיו זה הזמן שלנו, כל הנשים. לא מחר, לא מחרתיים. היום, ישראל חייבת מנהיגות נשית. מנהיגות נשית. עושה לכם ככה, כזה וזה? רוצה לראות? הקפיץ לכם? שף, מדבר על איך הרסת עגבנייה. אנחנו לא יכולות להרשות לעצמנו לשתוק על מה שקורה. אז המפלגה הזאת מורכבת מאנשים מכל החברות. שיש מאחוריהן רקורד של עשייה וקבלות מוכחות. מהחברה האתיופית. כיום אין מספיק נשים בכנסת. חברה הערבית. דולת ישראל תחתש קיאדה ניסאייה. נוקטה. ציונות דתית. נשים דתיות, יש מה להגיד. להט"ביות, טרנסג'נדריות. המשמעת הקואליציונית מכריחה נשים שהן חברות כנסת להצביע נגד אג'נדות נשיות. כי נשים אינן נשמעות היום בכנסת. תנו לנו את הכוח כדי לעשות שינוי אמיתי. שחקניות חדשות על לוח המשחק. עכשיו, מדינת ישראל חייבת מנהיגות נשית. הצביעו נון, כל הנשים לכנסת. אם אלוהיך אדוני לעולם אלוהי. איזו שבת אתם מעדיפים עבור הילדים שלכם? ש"ס, שומרים על המדינה היהודית. שר הפנים המצוין אריה דרעי. אני אספר לכם משהו על אריה דרעי. אתם לא יודעים. אנחנו עובדים בכל התחומים ששר הפנים אמון עליהם, אבל אריה דרעי הוא חבר קבינט. בקבינט עולים כל מיני נושאים שאני לא יכול לדבר עליהם. אבל אנחנו מדברים עליהם. וכשגומרים את הסבב, אם הוא לא ירים את האצבע, אני אומר, אריה, מה אתה אומר? כולם מקשיבים. דברי חוכמה, דברי תובנה של אדם מנוסה עם לב חכם ומוח חכם. וזאת האמת לאמיתה. ואני מקשיב, גם האחרים. על מי ביבי באמת סומך? ש"ס מיד אמרו, אנחנו סולד, מוצקים עם הליכוד ונתניהו. אל תירא ישראל, שומרים על ביבי, מצביעים ש"ס. עוד לא היה עם כזה בעולם, בעלי מלאכה, סנדלרים, חייטים, שבת, מלך היה איש, מלך.
שבת מלכתה, בואי כלה, כל יהודי מלך, בעיר אין תנועה, אין תזוזה, אין עגלה, שקט מוחלט, גם הגויים מכבדים את השבת, וסלוניקי הנמל היה סגור, כי כל עובדיו היו יהודים. מדינה יהודית זו לא רק סיסמה, זה הלב והנשמה שלנו. רק ש"ס תשמור על הצביון היהודי של המדינה בשביל כולנו. יאללה חבר'ה, בואו לבחור, בואו, היום יום בחירות, בואו! ששון! מה אתם הולכים ככה? בואו, חוני, בואו! כן, חבר, מה בשבילך? שמע, חשוב לי השבת, מסורת, חינוך יהודי, יש אבא שבשמיים. צד שני, צריך לחזק את ביבי. יש לי משהו בדיוק בשבילך, 1+1. אתה לוקח את זה, מקבל גם את זה. כשאתה מצביע ש"ס, אתה שומר על המסורת ועל מדינה יהודית, וגם מקבל את ביבי כראש ממשלה. לא יהיה כלום, כי אין כלום. ב-17 במרץ, המשפט מתחיל. עידן נתניהו נגמר. ב-2 במרס, מצביעים כחול לבן. אם הוא יקבל אפילו מנדט אחד יותר, הוא יקים את הממשלה הקיצונית שתעביר את חוק ההימלטות ואת פסקת ההתגברות שיעמידו אותו מעל החוק. מנדט אחד יותר, והוא יישאר. כחול לבן או ארדואן. ב-2 במרס, מצביעים כחול לבן. כל חיי הייתי מחל, כל חיי הצבעתי ליכוד. חינכו אותנו שהימין זה רק ביבי, זה רק ביבי, אם לא הליכוד זה זהו. זה פשוט מאוד כמה אתה מקבל, ואתה עדיין תחזור לאותו מקום שנותן לך את המכות האלה. איפה רינה נכנסת כשיש אזעקה? מתחת למדרגות, זה המקלט שלנו, שהבטיחו לנו. הפייק הכי גדול שלו זה שהוא מר ביטחון. אין פה ביטחון. הוא מזלזל בפריפריה. פעם זלזלו בעדות המזרח, כמו שאני אומר, הוא מנצל את החולשה שלנו לטובתו. ביבי לוקח את הדרום כמובן מאליו, כי הנה, כל בחירות, מי שהכי הרבה מצביעים לו זה בדרום. אנשים פה מפחדים, במיוחד בעיר הזאת, להגיד שהם לא מצביעים לליכוד. אני מכיר אנשים שאשכרה הולכים להצביע כחול לבן, ובפועל אומרים שמצביעים ביבי. מהפחד שלהם שיחשבו שהם שמאלנים פתאום. פה יתחיל השינוי, כי אחרת אנחנו נמשיך להתקע לאותו כיוון, ואנחנו חייבים להתקדם. ואנחנו, אלה מהדרום, מהפריפריה, מהאשקלון, אלה שהצביעו הכי הרבה לביבי. אנחנו אלה שהולכים להפיל אותו. אנחנו אלה שהולכים להחליף אותו. אלה שהולכים לשים את גנץ בתור ראש ממשלה הבא שלנו. מספיק, עד לפה מספיק. שביבי ילך הביתה, זה הכל. ב-2 במרס, מצביעים כחול לבן. נתניהו מציג, הממשלה הקיצונית בתולדות ישראל, חשוכה יותר, משיחית יותר, מסיתה יותר, הרסנית יותר, מסוכנת יותר לישראל. אם לא נתעורר בזמן, נתעורר עם ארדואן. ב-2 במרס, מצביעים כחול לבן. שמאל אמיתי זה יותר מאידיאולוגיה. הוא תשוקה להפוך את העולם לצודק יותר. להצעיד אותו קדימה. להילחם למען זכויות אדם. באשר הוא האדם. שמאל הוא התשובה על השאלה. באיזה עולם אני רוצה שהילדים שלי יחיו? עולם של שוויון, צדק חברתי. ושלום. שמאל אמיתי חזק מספיק כדי להיאבק לצד המוחלשים. כי את העולם משנים ביחד. שמאל אמיתי לא קורץ ימינה. ולא מפחד לעמוד על העקרונות שלו. כי שמאל אמיתי מבין שאני לא יכול להיות חופשי כשאחר כבול. כשאני שולטת על עם אחר. שמאל אמיתי מתנגד לכיבוש. שמאל אמיתי נאבק בגזענות. שמאל אמיתי הוא שותפות יהודית ערבית. שמאל אמיתי לא מפחד משינוי, הוא מוביל אותו. שמאל אמיתי זה הרשימה המשותפת. הליכוד. אני מקדיש את כל חיי למען ביטחון ישראל. לחמתי כלוחם ומפקד בסיירת מטכ"ל, איבדתי אחים לנשק, בקרב אש בתעלת סואץ, במלחמת ההתשה, כמעט איבדתי את חיי. נפצעתי במבצע לשחרור חטיפי מטוס סבנה. סיכנתי את חיי פעם אחר פעם כדי להבטיח את חיינו כאן בארץ ישראל. כראש הממשלה הוריתי על ביצוע אין ספור פעולות במלחמה ובין המלחמות כדי להבטיח את ביטחון ישראל. כשנכנסתי לתפקיד שר האוצר בתקופת משבר כלכלי חמור ביותר, ידעתי מה צריך לעשות ועשיתי זאת.
אבל היום כולם מבינים שהצלנו את כלכלת ישראל והפכנו אותה לאחת הכלכלות החזקות בעולם. כשנכנסתי לתפקיד שר החוץ, דיברו על בידוד מדיני. גם כאן ידעתי מה צריך לעשות, ועשיתי זאת. היום יחסי החוץ של מדינת ישראל בשיא של כל הזמנים, אין פה אפילו טיפת הגזמה. כשנחתם ההסכם, אותו הסכם גרעין מסוכן עם איראן, והוא נראה כעובדה מוגמרת. גם כאן ידעתי מה צריך לעשות. ועשיתי. אני לא הססתי לרגע. אני מאמין שצריך להמשיך יחד למען מדינת ישראל ולמען ביטחון ישראל. In Benjamin Netanyahu, there's nobody like him. He's a winner. He's highly respected. He's highly thought of by all. He's done a great job as prime minister. He's tough, he's smart, he's strong. He is very defensive. A strong prime minister is a strong Israel. And you truly have a great prime minister. ישראל, בראשות נתניהו. שוב שלום לכם. אני עורך דין אביטל אופק, יושב ראש ומייסד מפלגת סדר חדש. אזרחים שואלים אותי איך לא שמענו עליכם, איך לא ראינו שלטי חוצות ומודעות פרסום של מפלגת סדר חדש. אנו, שלא כמו המפלגות הקיימות בכנסת, המקבלות מימון מכספי משלם המיסים, לנו אין כל מימון, ואין לנו אפשרות לגייס תרומות מבעלי הון, כי נאסר עלינו בחוק. כך דאגה הקואליציה להצר את צעדי המפלגות החדשות בקבלת תרומות, ואף העלו את אחוז החסימה. לנו אין מחויבות לאף מממן ולבעל אינטרס כלכלי כלשהו. המחויבות היחידה שלנו היא אך ורק לכם האזרחים. בכוחנו הדל, אנו מבקשים יחד איתכם להשפיע ולהביא לשינוי שיטת הבחירות. אם תרצו, אין זו אגדה. רק אתם האזרחים תחליטו איזה סדר אתם בוחרים, ישן או חדש. שים כך בקלפי ויחד נביא לסדר חדש. תודה. שמי נחום שחף, אני פיזיקאי, זוכה פרס משרד המדע והפרס לביקורת התקשורת. עמדתי בראש ועדת החקירה הצה"לית בפרשת מוחמד הדורה. קץ למאסר חפים מפשע, קץ להכאות המפגינים, קץ להתעמרות בחסרי ישע, קץ לחקירות בעינויים, קץ זה נגד האליטות, קץ להשתקת העם, משפט צדק זה מגיע לכולם, קץ לפחד להתבטא אחרת, לעיתונות שמכתיבה דעות, קץ לדוחות בהם אמת מוסתרת, שלא חוקרים רק מסלפים עובדות, קץ זה נגד האליטות, קץ להשתקת העם, משפט צדק זה מגיע לכולם. מרים אורן הופיעה בטלוויזיה מיד אחרי הירי, שידור חי, הדברים שלה היו אותנטיים. ושואלים אותה, ומה קרה לרבין? והיא אמרה, רבין לא נפגע. וחוזרים ושואלים אותה, את בטוחה? היא אומרת, כן, אני בטוחה. רבין לא נפגע. היא חזרה 7 פעמים על אותו אמירה, רבין לא נפגע. ליגאל עמירי יש את האליבי המושלם. הוא נעצר 20 דקות לפני הירי ברבין. בדוח שמגר, רבין נורא בשעה 9:50. אבל לפי דוחות המעצר, יגאל עמיר נעצר ב-9:30. השעון על ידו של השוטר שעצר אותו מראה את השעה 9:32, 2 דקות אחרי שעצרו אותו. ובכן, רק על פי דוח המעצר, יגאל עמיר צריך לצאת מהכלא מיד. בית המשפט חיפה על האמת. אנחנו מדברים על מערכת עבריינית בפרקליטות ובבתי המשפט. קץ זה נגד האליטות, קץ להשתקת העם, משפט צדק זה מגיע לכולם. ממש בעוד רגע. כשתעמדו בקלפי, זה הרגע שישראל מחכה לו. ישראל מחכה שתבחרו באמת שלכם, בחופש להיות מי שאתם. בלי כפייה, בלי אפליה. שתבחרו בממשלת שינוי. בחופש להתחתן. עם מי שאתם בוחרים. ישראל מחכה לחידוש תהליך השלום
בדרך רבין. שתבחרו בלב חברתי. בכלכלה שעובדת עבורכם. שתבחרו בשרת בריאות שתדאג לכם. בשר חינוך ותרבות שאכפת לו מהילדים שלכם. תבחרו בדיור במחירים שפויים. ומי שבאמת תדאג פה לקשישים. להורים שלך. להורים שלך. ולשוויון בין יהודים לערבים. ישראל מחכה לאמת גדולה. בתוך הממשלה. תבחרו בעתיד שלכם. תבחרו באמת שלכם. העבודה גשר מרץ. שימו אמת בקלפי. שימו אמת בקלפי. רק פתק אמת יביא שינוי. העבודה גשר מרץ. בוקר טוב חברים, ברוכים הבאים, תנו בלייקים, תנו בחיוכים, אנחנו בשידור חי חדש, וזאת השעה אנחנו מתעסקים עם תוכנית המאה. איזה תוכנית, תוכנית עם פלורית, אין טראמפ הזה, אין, ממש מלך. ואני רואה, יש לנו כבר 32 משתתפים ונושא אחד. דוד, תגיד, מה זה סטייל מונית הכסף פה? זה בלוג וידאו שלי כדי שמשתתף אנשים מהארץ, מהעולם, פוליטיקה, תזרום איתנו. יאללה. קובי מקרמיאל גיסי שואל, מאיפה אתה? גוש עציון, קובי. הופה, יש לנו פה מתנחל. נו, אז מה דעתך על תוכנית המאה? תגיד, אני מקבל פרסים על כל התשובות האלה? יפה. אתה מקבל ריבונות. ריבונות. מתי? אחרי הבחירות. מישהו יודע מתי יהיה פה אחרי הבחירות? תגיד, אתה באת פה להרוס את המסיבה? בוא'נה, אל תהפוך אותי פה לטראמפי פופר. טראמפי פופר, יפה, טראמפי, כאילו... אתם הבנתם, כאילו... אחי, רק בוא, אני חייב להגיע. כן, רק תענה על השאלה. תשמע, בעיקרון התוכנית היא טובה, אבל דמיין לעצמך שיש מדינה פלסטינית. אתה תצטרך לבוא לקחת אותי בגוש עציון עם מונית משוריינת, עם תפילת הדרך, עם שום על הדש בזהירות. זה היה קרוב. מזל שראית. תמיד אני אומר שכדאי להשגיח על הנהג. מה אתה אומר? שאתה לא סומך על הנהג? בטח סומך. אבל גם ליד נהג תותח, כדאי שישב איזה אח. הילד? חבר'ה, אתם קולטים מי נכנסה פה למונית הרגע? לאן זה הילד? נו, לאן? לא יודע, לאן שתגידי. ימינה, רק ימינה. הילד, אפשר סלפי? אפשר קלפי? תגידי, מה זה הטט-בט הזה? טודו בום. ימינה, שומרים על הבית. הידעתם, בהסכם אוסלו מדינה פלסטינית לא מופיעה אפילו פעם אחת. בתוכנית המאה מופיעה המדינה הפלסטינית 159 פעמים. לעומת זאת, החלת ריבונות מופיעה רק 13 פעמים. בלי ימינה בממשלה תקום פה מדינה פלסטינית. רק ימינה חזקה תדאג להחלת הריבונות. בבחירות הקרובות מכריעים, או ימינה או שמאלה. ימינה, שומרים על הבית. יש צחוקים ויש חלס. סבבה, הבנתי אתכם. אתם נזכרים לבוא רק כשקשה. אז הנה, עכשיו ממש קשה. ממש קשה. כל היום מפציצים אותי ב-SMSים. אני עוזבת את האוטו, 5 דקות. אני חוזרת, כל השמשה שלי מפוצצת פליירים. פליירים! עץ שלם קרטו בשביל השמשה שלי? מה גרטה הייתה אומרת על זה? How dare you? פותחת רדיו, הכל פוליטיקה וקורונה. תכלס, לא יודעת מה יותר גרוע. דתיים, אתם נקראים לדגל. אם לא יהיה דגל, זה לפיד. לא לפיד כזה. שלום לכם. הלו, צריכים אתכם ואתכם. כולם צריכים להיכנס עכשיו מתחת לאלונקה. למה התאמנתם על הקרבי הזה כל החיים? יאללה, תתגייסו, תתפקדו, תקראו, או כל מילה סמכותית אחרת שתגרום לכם לצאת מהבית לקלפי. והקלפי לא כל כך רחוק, יש בית ספר בכל פינה. ואם לא תצאו, יש מצב שיהיו לנו כמה פחות. יאללה חבר'ה, תת-בית, 5 דקות, סיימתם. אני נהייתי עני, בחסות משרד הרווחה. אני נכה 100%, מקבל כ3,000 ש"ח מחיה. אני ישראלי. אני צעירה ישראלית. שירתתי ביחידה קרבית, סטודנטית שנה שנייה. מתקשה לעמוד בנטל הכספי ומודאגת מעתידי הכלכלי. כוח להשפיע. צעירים לעתיד טוב לישראל. אני נהייתי עני בחסות המוסד לביטוח לאומי. הורי הגמלאים מקבלים קצבה חודשית של 2,700 שקל בלבד, וכל הנטל נופל עליי.
אז אני ישראלי. אני נהייתי אני בחסות בתי המשפט ומשרד הרווחה. אני בעד הורות משותפת ומזונות שוויוניים, למען עתיד ילדי ישראל. אני ישראלי. אני עולה חדש. אבל אני לא רוצה להיות עולה חדש. אני ישראלי. הליכוד. אותנו אימפריה, לא ארץ קטנה עם שפם, שונאי ישראל בהיסטריה, מולדת כבר לא יחפה. לכל מדינה שתגיע תזכה לכבוד מלכים, תשועות סוערות עד רקיע, דלתות ושווקים נפתחים. ישראל תעמודים ממך, משונים אל תתרשם, תוכלים שהצדק איתך. בנימין יגיד השם, ישראל תעמודים ממך, מגזרים לא מתרשם, תוכלים שהצדק איתך. קונים את הנשק ושימו מוצרים חכמים, קוריאנים לומדים את המשק, פטנטים כל יום נרשמים. אימתה ופחד בסוריה, אויבים באיראן נלחצים, בחרנו מלכי סעודיה, פותחים בחשאי ערוצים. לא ניתן לך פרקליט להדיח ראש ממשלה, רק העם כולו יחליט, די יפסיקו את הגזלה. בטוחים שהצדק איתך, בטוחים שהצדק איתך. ליכודניקים, צאו להצביע. הניצחון תלוי רק בכם. גנץ אף פעם לא אמר מילה על בקעת הירדן. ואז נתניהו דיבר על בקעת הירדן. מה עשה גנץ? חיכה את נתניהו. אנחנו נפעל החלת הריבונות על בקעת הירדן. חוץ מפרט אחד, מאוד מאוד חשוב. נעשה זאת במהלך לאומי מוסכם ובתאום עם הקהילה הבינלאומית. תאום עם הקהילה הבינלאומית. למה גנץ מתכוון? שהוא יפעל רק בהסכמת כל העולם. מה שלא יקרה. גנץ מתכוון שהוא לעולם לא יכיל ריבונות על הבקעה. לסמוך עליו בתוכנית המאה זה אסון. רק נתניהו יכול להוביל לתוכנית המאה. ראש הממשלה, כדי שאנחנו נפרוש, אחד, אנחנו רוצים שתודיע על ביטול הסכמי אוסלו והתחייבות לא להקים מדינה פלסטינית. לא מפורזת, לא אוטונומיה, אם אתה איש ימין, אין מדינה פלסטינית. 2. הפסקת הפרוטקשן לחמאס. מדינת ישראל מעבירה כסף לארגון טרור רצחני. זה התנאי השני שלנו. 3. שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים. אין יותר שופט מביא שופט. אדוני ראש הממשלה, אתה תתחייב שאתה מחוקק חוק כזה. הוצאת השליטה של הוואקף בהר הבית וביטול הכותל הרפורמי. והתנאי האחרון, אנחנו דורשים שעד יום שישי, 3 שעות לפני כניסת שבת, אתה מפנה את ח'אן אל-אחמר. כל אדם צריך לשאול את עצמו, בשביל מה אני קם בבוקר? למה אני כאן ומהי משימת חיי? המשימה שלי תמיד הייתה אחת, מדינת ישראל. קרוב ל-40 שנה שירתתי אותה כחייל וכמפקד. היום אני ניצב כאן במאבק על זהותה.
הילדים שלנו סומכים עלינו שנעביר להם מדינה טובה יותר, בריאה יותר, משכילה יותר, מדינה שהשלום שוכן בתוכה וביטחונה נמדד לאורך שנים. לא משנה כמה קשה היא הדרך וכמה ארוכה היא. חייבים ב2 במרס מצביעים כחול לבן. ב2 במרס מצביעים כחול לבן. אני דואגת לכם. למה? אני לא יודעת מה יהיה עם העצמאים. אתם גומרים ללוות, בגיל 70. מה יש לכם ביד? את יודעת מה הבעיה מהפנסיה היום? שאנשים יותר מדי חיים. את הבעיה, סבתא. בת כמה? אל תשאל. אני 97 ו3 חודשים. 3 חודשים? ומה? עוד סופרים חודשים? אז מה אתה מציע לא לשלם בביטוח לאומי? לא, אני מציע שהמדינה תיתן לנו לחיות. אני חושבת שיש הרבה צדק בזה, מה שאתה אומר. אבל איך אני יכולה לעשות זה אחרת? תצביעי עוצמה ליברלית כלכלית. האות שלנו, לא ד', לא ה', לא ו', זין. זין? כן. זה הכי קל. בבחירות הקרובות שמים זין בקלפי, עוצמה ליברלית כלכלית, המפלגה הליברלית היחידה ש8 מתוך 9 מועמדיה עצמאים.